השם, זכינו לעבור על ראש השנה בשעה טובה ומוצלחת, בתפילות טובות, בהכנות טובות לתפילה. ועכשיו הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה יקרה אין כמוה בעולם. מה המתנה? עשרת ימי תשובה, ואת עלית על כולנה יום הכיפורים, שזה יום הכי שמח בעם ישראל, יום הכי טוב שיכול להיות בעולם, זה יום הכיפורים. זה מתנה אך ורק לעם ישראל. עוד בראש השנה הקדוש ברוך הוא דן את כל באי עולם, כל יצורי עולם, יהודים, גויים, נקבע עליהם שיהיה להם צרות גדולות בעזרת השם. אבל עכשיו ביום הכיפורים, יום מחילה וסליחה, הקדוש ברוך הוא נתן את זה אך ורק לעם ישראל. יום מחילה וסליחה וכפרה זה בשביל עם ישראל, זה הכל. אין מתנה כזאת יפה לאף אחד. הקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד גדול, אומר לבן אדם, תשמע, עשית חטא, משוגג, עוון במזיד, פשע, במרד, תחזור בתשובה אליי, אני מוחה לך. ואם אתה לא תבוא אליי, אני בא אליך. כתוב מפורש שהקדוש ברוך הוא עכשיו, בימים הללו, הוא יורד אצל הבן אדם, דופק לו. דופק לו בלב. שמע חביבי, בוא אליי, בוא, כדאי לך לחזור לתשובה. יש בת קול יוצאת והיא צועקת, בוא תחזור בתשובה, כדאי לך לבוא לחזור, ואני מוכר לך את כל העוונות לך. ולא רק שמוכר לך את כל העוונות, אלא הופך אותם לזכויות. כאילו תתארו לכם, האדם היה חייב הרבה כסף לבנק, ועכשיו לא מספיק שאומרים לו הבנק שמוכרים לו על הכסף, אלא אומרים לה, כמה היית חייב? היית חייב 2 מיליון דולר? מוכלים לך ואתה בזכות של 2 מיליון דולר. זה אמת לאמיתה, איך שאנחנו מדברים. וזה לא קשה. בפיך ובלבבך לעשותו. לא מעבר לימי. זה לא רחוק הדבר. בפיך ובלבבך לעשותו. ברגע אדם זוכה לתשובה. לכן צריך חזק לנצל את יום הכיפורים, את הימים הללו, שאדם יכין את עצמו ליום הכיפורים. ולא, יש אנשים, עכשיו יבוא יום כיפורים, אין לנו כוח ליום הזה. אלה טיפשים, הם לא מבינים מה הם מדברים. זה מתנה הכי יקרה בעולם, זה יום הכיפורים. זה המתנה הגדולה הזאת שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, למחול בו את כל עוונותינו. ולכן צריך לזה הכנה, עכשיו בעזרת השם, גדולה, שאנחנו נזכה. כל אדם לפי ההכנה שלו, כך הוא זוכה. שאנחנו נזכה שהקדוש ברוך הוא יכפר עלינו. בואו נראה מה אומר הזוהר על יום כיפור. ביומה די כיפורי די וחתימה די דינה וקיים ישראל בקדושתה דמריו. באו יומה בגין אליי קרב דל תורה למקדשה יאבין לסעיר דעתם מסתרה דרוחה מסעבה והוא מסעבה ורוח מסעבה התנבא והתעסק בבלעת קרב למקדשה לסעבה וכדי אנפיני הרים וישראל משתזיפים מיני שעסד מלאכי חבלי נון כחושבן ימין שיטה שעשה חסר אחד דיו יום הכיפורים דלת לסטן שונטל עליה הסטן הכי סליג שעשד תחת זה ביומת כסף יערה ולנעיר עד ועצור לחודש ישראל תאימין כולו בתיובתה של המתה ואימא אלה תבת ונהרת להם והיומה נעיר ודאימה נטלה ושתקרה חיד ובקולה ולדקתי ביום הכיפורים הוא יום כיפור מבעל אמן יום הכיפורים אלא בגין
נתרן נהורין נהרין כחדה בוצינה לה נהיר בוצינה תתה בהיומה מנהורה אלה נהיר ולה מנהורה תשמשה בגנקר בקסל יום חגנו כתיב ויתמר ביום הכיפורים ויניתם את נפשותיכם ובעשור החודש שבי אז יתענו את נפשותיכם תקינו בחמישה עינויים וגידית לבן הזעירה בעלה ביהו אצל אותי נקיים בישראל מיוחתיכם כשנים כשלג ילבינו צריך ברנש לקבל עליה חמיש עינויים בגין עינוי דגרים להזעירה דגלה דגלותם אמר רבי יוסף, ואילון, נעמד יעשה בשעתה, דעה ישעיר, משדרה להעוד על תורה, ממנה דעה עליו, דלגניאת אלה שבחה לבינסה, וקודשה ברכו האדר, קודם ולחומי לרשע דעה מה וגנכתיב, דובר שקרים לו יקול, נרד עיניי, אמר רבי יהודה, אין מלא אבוי, עדיין מות העולם, היה ישעיר לשם כינו לישראל, יום אחד בעלמה. תחת זה כל היום המשתדל יהיו בהוסעיר ובגנקק ותשבריך ומחפר לאון ישראל ובדחי אלון מכל העבלי שזה כדיגורה כמהן לבטר לבטר הוא הטרם של בעלי אול ישראל לכדן שאינדלה כמה לאט אמר ויאמר שיונה סטן מאין תבוא עתים מתושבחתה יהוד ישראל וכדיגורה את אביץ הנגורה והזינה כדן כותשבריך ואמר לי שבעין סבין תסחרין כוסייח המתון הידל תורה איך קיים עד בנה את הדרך הצעירה חדד השתכח גבי בפתקה לכל חוויו בכל תאוותיו וכל מדי חתו וחבו כמי והוא קבילון כדי נסתקה מכולו דהדירינו חווין על המם רבי אבא אמר קודם חווין וחתאים דבקין וכמה דכתיב ותשליב במצלות ים כל חתותם ולבטר כולו מתדרן ברשעון, דעמי אדר נכתיב ונסע סעיר עליו את כל עוונותה מנכת גזירה. והיום המתעתר כהנה ביתרינים להים נוקאים בינים להם את התאם חפר עליה ועל ביתה ועל כהנה ועל מחדשה ועל ישראל כולהו. תנה בשעתה דעה בדמה דפה מכוון ברשעי דמיהם נוטה ועדה בצבאי כמה נכתיב ועיזה אותו על הכפורת בני הכפורת. וחביד בשים בכפתה דאצבעה ועדה כמסיף וטפין אצבעה לסתרי כפתורה עדה והתכוון לשרה לממנה אחת אחת ואחת אחת בלחודה אחת דקני כל האחת שבאחת דקולה אחת דקולה האדרן לקבלה אחת רשני כל הלבטר אחת ואחת אינו שריין כחדה ברותה באחוותה ולה מתפרשין נען מין מספיק. נראה אחר כך. אתם כבר למדנו שהיצר הרע הוא השטן. מה עושה הסמך מן? הוא כל השנה מחזר אחרי הבן אדם. הוא לא יכול לגוע בבן אדם כל השנה. ללכת כל רגע לאנשים למעלה, הוא מנסה, אבל לא יכול, לא כל רגע מקבלים אותו. אין דלת פתוחה כל הזמן. אבל קבעו לו יום אחד בשנה, זה ראש השנה, מבטיחים לו שישמעו מה הוא רוצה. בא בראש השנה, מה יעשה הקדוש ברוך הוא? שמע אותו, אמר לא טוב, אנחנו נתן גזר דין ביום הכיפורים. נמתין! עכשיו יום הכיפורים, מה הוא לא מביא איתו? הדל תורה הזה. מביא איתו כל העניינים שהוא רוצה. מה יעשה איתו עכשיו השם יתברך? מקטרג, מקטרג, מביא תיקים, תיקים של אנשים. אין לו... מה יעשה השם יתברך? אלה בניו. ועם ישראל, מה הם חטאו? מה הם בשוגג? מה יעשו? יצר הרע פיתה אותם, הם חטאו. מה, וכי ראית אדם לקח אולם, עשה מסיבה בגלל שעשה איזה עבירה? הפעם לא ראיתי אדם לא הניח תפילין. בגלל שהוא לא נחת תפילין, לקח, עשה, אומר, אני כבר שנתיים לא נחת תפילין, אני עושה מסיבה. לא ראיתי דבר כזה. ראיתי הפוך, אדם מניח תפילין, וזה עושים לו מסיבה גדולה, בבית מלון, באולמות, מוציפים את זה מאות אלפי שקלים. מסיבה גדולה, שמחים למצוות. אבל אדם לא עשה, ראית אדם אומר, עושה בזה איזה מסיבה, הפוך, אדם בוחר. מתחרט בליבו, רשעים כולם מלאים חרטות.
למה לא עשיתי? ככה בני פה. אדם לא עשה ברית לבן שלו, עושה מסיבה? מה פתאום? אם הפוך, אם הוא עושה ברית וקיים מצווה, עושה מסיבה. אם לא עושה ברית, לא עושה מסיבה. איזה מסיבה יעשה? על מה? הוא בוכה על מה שהוא לא משמר מצוות השם. וכל עם ישראל עושה ברית מידה, ברוך השם. אין. אומרים לסטן, תשמע חביבי, מה אתה מדבר? תראה, עכשיו סיימו מסכת שבת. תראה איזה סעודות עושים. ראית, הוא קרא עיתון, עשה מסיבה? לא עשה מסיבה. למד ספר של איזה גיאוגרפיה, של איזה שטיסים ועבולים. הוא עשה מסיבה? לא עשה מסיבה. אבל אם הוא גמר מסכת שבת, עם מסיבות, זמורות, סעודות, הם שמחים. עם ישראל שמחים במצוות. תראה איך הם שמחים. אבל בעבירות הם לא שמחים. זה עשה בלי כוונה, מה יעשה? מה אתה רוצה ממנו? אז כשברוך הוא רואה את הבן אדם ממש, באמת, מתחרט מכל ליבו. למה? תדעו לכם. ביום הכיפורים יורד אור גדול מן השמיים. מהעולמות העליונים נותן בכל לב של יהודי פחד ויראה. ואומר לו, תשמע, כדאי לך לעזוב את העבירות. אל תעשה אותם. וכשאדם עוד הוא נדחף לבית הכנסת, והוא שומע איזה משהו, איזה... יורד לו איזה דמעה, איזה משהו, חרטה בליבו, איזה דבר, זה עושה נחת רוח גדול לפני השם יתברך. ואז מה יעשה איתו הקדוש ברוך הוא עכשיו? מה הוא עושה? נותן לשטן איזה מתנה. סעיר לעזאזל, זה נקרא. על ידי עבודת יום הכיפורים, אתם רואים בסדר עבודת יום הכיפורים, במוסף, כל סדר עבודת יום הכיפורים, מביאים שני סעירים, אחד כתוב עליו לשם, אחד יש גורלות. הגורל היה לבד קם, קופץ. אחד לשם, אחד לעזאזל. והוא, ועוד עושים לו כבוד, למה? אף פעם לא ראית מלך עם העבד שלו, עושה איתו גורל? מה פתאום? הוא אומר לו, אתה תיקח את זה, וככה אני רוצה ואני אקח את זה. פה אומרים לו, לא, איזה תבחר? נעשה גורל. מה יהיה של המלך? מה יהיה לכבוד הקדוש ברוך הוא? מה יהיה בשבילך? איפה רואים לו דבר כזה? עושים לו כבוד. וחוץ מזה, זה לא באמת גורל, הוא חושב שזה גורל. אבל הגורל, זה היה קופץ מאליו. היה קופץ מאליו לידיים של הכהן, ומהידיים של הכהן היה קופץ על, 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 על הראש של הסעיר, מה שכתוב לשם היה קופץ לבד, מה שכתוב לעזאזל קופץ לבד, הכל מהשמיים. רק הוא היום מבלבלים אותו, אז הוא מקבל כבוד, ואחר כך נותנים לו את המתנה הזאת, אומרים לו זה בשבילך, והוא כל כך אוהב את הסעיר הזה, ומתעסק איתו והכל, ויש לו את כל דיסקטים מלאים, אבונות של עם ישראל. כל זה, אחר כך הוא אומר, עם ישראל צדיקים. עם ישראל בסדר, למה? הוא קיבל מתנה. הוא אומר, הם בסדר, הם ככה, הם ככה. כשברוך הוא קורא לשבעים אומות העולם, אמר להם, אתם רואים? זה לא נורמלי, הטוען שלכם. כל הזמן אמר ככה וככה וככה. עכשיו הוא אומר, לא, הם צדיקים. כל מה שהוא הביא לי ואסף, זה לא מבניי. זה מקרוב העולם. רוב העולם זה אומות העולם. זה אתם שבעים אומות העולם. אתם עושים עבירות כאלה וכאלה וכאלה לכל שלכם. ונשא הסעיר עליו את כל עוונותם לארץ גזר. הוא לוקח כל עוונות, הוא על הראש של הגויים הולך. זה בתנאי שעם ישראל עושים תשובה. באהבה, בחשק. אם אדם מכיר את הקדוש ברוך הוא, ויודע כמה שהוא עושה איתנו חסד. עצם העובדה, אדם רואה בעיניים. לא חסד. אדם שומע באוזניים. אדם הולך, בא, חי, נושם. צריך כל רגע להודות לקדוש ברוך הוא. כל רגע ורגע. נחזור בתשובה. זה שומע. ביומה דכיפורי דיוחתי מה דנינה וקיים ישראל בקדושת אדם עליו. למה? היום הזה בנעילה יש חותמת. גמרנו. זה יש חותמת, כל מה שיקבע על הבן אדם לכל השנה, זה החותם. עושים לו חותמת, וגוזרים לו גזר דין מה יהיה איתו. אז אם הוא מתעורר חזק כל השנה, חמישה תפילות, חזק חזק בתפילה, ובוכה לפני השם והכל, באים מלאכי השרת, אומרים, בבונו של עולם, תראה, זה איך
מתחרט והכל. פתח שערי שמיים, תקבל אותו. תכניס אותו, בסדר. מחלו לו, יש לו חתימה טובה. כולם עומדים בקדושה, בפני השם יתברך. בגין דלה הקרבת תורה למקדשה, שלא יתקרב המקטרג הזה לקודש. יאבי נצא ירדעתם מצטעה דרוחה מסעבה, והוא מסעבה, והוא המסעבה, יתענה ב... זה תמה, והוא תמה, הוא נהנה. התעסק בה ולא התקרב למקדשה לסעבה. הוא חדן על פי נהירים וישראל משתה זיווין. זהו. הוא לוקח חלק, נותן לו איזה חלק קטן, כמו שאומרים, מים אחרונים חובה, אז עם ישראל שמח, בעולמות העליונים שמחים, ופה הכל בסדר, הכל מסתדר. עכשיו אומר הזוהר, אתם יודעים, יש השטן כל השנה עובד, אין לו חופש, שולט בכל יום ויום, ויש לו כל יום ויום יש לו את השליח שלו. כמו שיש בשנה בימות החמה 16 ימים, יש 364 מלאכי חבלה שלוחים של השטן. כל יום הם פועלים להחטיא את הבני אדם, להתגרות בהם, לעשות להם צרות, להוריד אותם מטה, לעשות להם צרות גדולות. ביום הכיפורים אין להם אחד. הם אסור להם לשלוט ביום הזה. השטן אין לו שליטה ביום הכיפורים. לכן הוא עולה 364. אין 365. פחות אחד. למה? ביום הכיפורים הוא לא שולט. אין לו שליטה ביום הכיפורים. זה אומר הזוהר. שסת מלאכיך בראינו, כחושבן ימי שתה, שסה חסה חד. תהיו יום הכיפורים. לילת השטן שותר עלי. לכן, אדם, לא יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, בנו שלם, אני יום הכיפורים, לא חזרתי בתשובה. אדוני, אין שטן היום. יא רוחי. איפה שאדם נמצא? תערך בתשובה. קשה? בפיך, לא בשמיים היא, ולא מעבר לים היא, בפיך ובלבביך לעשותו. יש הרבה אנשים אומרים אותו, מה עשיתי אני? תן לי, אני עושה לבדי מה שאני רוצה, ואתה תעזוב אותי. תן לי ללכת לרוחי. אין דבר כזה. אין דבר כזה שאדם יגיד, אני אלך וארצה מה שאני ארצה יעשה. למה? כל עם ישראל זה גוף אחד, זה נשמה אחת. אם אדם לא מתנהג כמו שצריך, הוא מזיק לכל עם ישראל. עשה מצווה אחת, הכריע, עשה תשובה, הכריע את כל העולם כולו לקו זכות. זה כמו אחד שהיה נוסע באונייה, עשה בה, היה נוקף בחדר שלו, נוקף חור. ומה אתם רוצים? אני נוסע במקום שלי. אבל זה יצבע את כל האונייה. זה אותו דבר. תעזה ביומה התכסי עשי הרב אל הנעיר עד ועשור לחודש לישראל תלווין כולו ביתי ובתה שלמתה. אתה רואה, ישראל כולם חוזרים בתשובה שלמה, כי בראש השנה לבנה מחוסת. עד ביום לחודש מתחילה להעיר. וימיילה תבת ונהר התלה והיומה נהירודי מעמד לה וזגר חדו בכל לה ועדה כתיב יום הכיפורים הוא. למה לא אומר יום כיפור מבעילה? אומר הזוהר, מה זה יום כיפורים? אלא יש, האמא העליונה מהירה לאמא התחתונה, והיא מהירה אלינו. בכסל המחגנו זה ראש שנה, שם מהירה. ואין דבר בעולם שיעמוד נגד התשובה, אין דבר כזה. שאדם יגיד, אני עשיתי ככה וכך, לא, אין דבר בעולם עומד נגד התשובה. אם אדם באמת רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא ורוצה לחזור בתשובה, כי היא מנחה פשוטה, לקבל שווים. כולם מקבלים אותם באהבה וחיבה. שיעשה מה שיעשה, יקבלו אותו בתשובה. ואסור לאדם להתייאש. אין דבר כזה להגיד, די, אני כבר עבר עליי קלח, כבר לא עזבתי עבירה שלא עשיתי. אין דבר כזה. מהשמיים פותחים שערי שמיים, נותנים לכל יהודי כוח לקבל אותו בתשובה. יש. איפה הראיה? מנשה בנו של חזקיהו המלך. אתם יודעים, חזקיהו המלך זכה ועשה תורה בכל העולם כולו, בכל עם ישראל.
כתוב שבזמנו לא היה תינוק ותינוקת שלא היו בקיאים בלכות טומאה וטהרה. היה הולך מדן ועד באר שבע. אין צבא, כל הצבא זה היה צבא השם. אין דבר כזה, כולם לומדים תורה. אין דבר אחר בעולם. והיה שמחה גדולה בעולם. היה ראוי להיות משיח, חזקיהו המלך. וזכה מה שאף אחד לא זכה. אהבו אותו מאוד מאוד מהשמיים. אבל מה אתם יודעים? בא אליו הנביא ואמר לו, דע לך, כי מת אתה ולא תחיה. מת אתה בעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא. אומר, מה עשית? אומר לו, התחתנת. אומר, נכון, אני רווק. נו, למה לא התחתנת? אומר, אני ראיתי ברוח הקודש שני בנים יהיה לי. שניהם רשעים שאין כמותם בעולם. יכעיסו לקדוש ברוך הוא, אין כעס כמו זה. אני לא רוצה אותם. מה אני צריך אותם? לא רוצה להתחתן. בשביל מה? אני אביא אנשים שיעשו צער לקדוש ברוך הוא? אמר לו הנביא, בידי כבשי דרך חמל על המלך. אם אדם אומר, אני את כל המצוות מקיים, רק מצווה אחת אני לא מקיים, זה מורד בקדוש ברוך הוא. ואם אתה עשית תורה כל העולם והכל, זה לא אומר. זה מורד בקדוש ברוך הוא. אתה חייב לעשות. אין דבר כזה. אתה לא תעשה. חולה! תשמע יעשה. אמר לו, אני מקבל עליי. אם אני חייב לעשות, אני אעשה. בסדר? אני חוזר בתשובה. אמר לו, אין כבר מה לעשות. כבר נחתם עליך הגזרה שאתה מת בעולם הזה ואין לך גם חיים לעולם הבא. אמר לו, בן אמוץ, כלי נבואתך וצא. כך מקבולני מבית אבי אבא. אפילו חרב חדה מונחת לצווארו של אדם, לא יתייאש מן הרחמים. אין יתייאש. אתה אומר לי, קבלו אותי בתשובה? מיד ויסר חזקיהו פנה ולקיר. מלמד שהתפלל מקירות לבו. ואמר ככה, רבו עכשיו אני חוזר בי. אני מתקרב אליך. אם זה לא נכון מה שהתנהגתי, אני מוכן להתחתן. עכשיו שהוכיחו אותי, אמר לו, תפזל. אמרו לו מהשמיים, בסדר, אין גזרה. אתה חי. תמשיך לחיות 15 שנה כך. תתחתן. אמר לו, בן אמוץ, יפה עשית. עכשיו, בוא אני אתן לך את ביתי. אולי הזכות שלי והזכות שלך יגן. לקח את ביתו, מה קראו לה? חפציבה. לקח אותה לאישה. התחתן, הביא שני בנים. אחד קראו לו מנשה, אחד קראו לו רב שקה. היו בגיל 3, לקח אותם, שם אותם על כתפו. אמר, אלה, אני אקח אותם לבית מדרש. בדרך שלהם, היו מכים על הראש של אבא שלהם. שם אותם על הכתפיים שלו, לעשות להם נחת. ייקח אותם לבית מדרש. היו תופסים את הראש של אבא שלהם. רואים כמה זה טוב בשביל עבודה זרה. בשביל זה, זה טוב מאוד. נתקריב אותו לעבודה זרה. זה שמיים, צריך לזכר המנך. מה? גיל 3! תפס את שניהם, חוות אותם בקרקע. רב שקמת על המקום. מנשה עמד. חי. שרד. כשהגיע לגיל 12, אביו נפטר עליו. חזקיה המלך נפטר. הוא מתמנה מלך, מנשה. אוי ואבוי! מה שעשה. לקח ספר התורה, כל ההזכרות של שם השם שכתוב, קדר אותם, שרף אותם באש. כל המקומות העמיד צלם בהיכל, וכל ערי ישראל צלם, צלם, עבודה זרה, עבודה זרה. אין ללמוד תורה, לעבוד עבודה זרה. להכעיס, עשה את הכל להכעיס את הקדוש ברוך הוא. היה תלמיד חכם גדול, מכיר את בוראו, הוא מתכוון למרוד בו. כל עבודה זרה שבעולם עבד, גם את בניו הקריב לעבודה זרה, העביר אותם למולך. לא מספיק לו זה. היה לו פסל אחד גדול, שאי אפשר להרים אותו, רק 1,000 איש.
בקושי מרימים אותו. כל יום היו צריכים להרים את זה למעלה, 1,000 איש, היו מתעייפים עד הערב, היה הפסל מוחץ אותם, כל יום הרג 1,000 איש ואישה, כל יום. מחץ אותם הפסל הזה, שנים, ככה הוא מתנהג. סוף דבר, בא אצלו מלך מצרים, אסר אותו בנחושתיים, הביא אותו מצרימה, שם אותו שם בדוד של הנחושת, והתחיל לשרוף לו, כואב לו, מתחיל לקרוא, אלוהי ארם, אלוהי מצרים, אלוהי אמה, כל האלוקים שיש בעולם, עבודה זרה, קורא להם, בואו, בואו, תצילו אותי, כואב, כואב, נשרף, אף אחד לא בא, לא נהיה לו כלום. אמר, אבא שלי לימד אותי, כתוב בתורה, בצר לך, ובצרו לך כל הדברים האלה, ושבת עד עד השם אלוהיך, ושמעת בקולו, כשברוך הוא יציל אותך, יבדיע אותך. אמר ריבונו של עולם, אני מבטיח לך, אם יש נכה בעולם, אני מבקש ממך, תציל אותי, תרים אותי מפה, ותראה איך אני חוזר בתשובה, עוזב את כל, את כל הדרכים הקשות, תראה מה אני אעשה. אמר ככה, אמר כשברוך הוא למלאכי השרת, אני רוצה לקבל את חזקיהו. אמרו לו, את זה, את מנשה, את זה אתה רוצה לקבל? חס ושלום וחלילה. כל השערים נעולים, לא רוצים אותו, מה עשה לך כך וכך וכך? אתה מוכן לקבל אותו? אמר כן, אני רוצה לקבל אותו. אין, לא תקבל אותו. מה עשה כשברוך הוא? חתר חתירה מתחת כיסא כבודו. אמר לו, מנשה, תפדל. איך עשה לו? הסיר הזה הגדול ששמו אותו בפנים, עשה לו הקדוש ברוך הוא מטוס ללא טייס, התחיל להתרומם, וגם בינתיים הקדוש ברוך הוא מקרר לו את זה שלא יהיה לו חם, וזה נוסע, ועד שהוא מגיע לארץ ישראל לבית המלוכה, המטוס נוחת, יוצא ממנו מנשה, הוא אומר להם, תשמעו, מהיום והלאה אלוהי השמיים ואלוהי הארץ, השם אחד, שמו אחד. והתחיל לשבר הפסילים, ועבודה זרה, והיה משבר ומוציא כל עבודה זרה, והיה עושה תשובה. 22 שנה החזיק בתשובתו, עשה תשובה שלמה. כשעלה למעלה, נהיה ראש בעולם העליון, ראש ישיבה של בעלי תשובה. מי זה? מנשה. כשהוא קיבל אותו בתשובה, תשובה שלמה, איזה? איך? מי יאמין? עוונות כאלה, כשמוכו יקבל אותו. אין דבר כזה שכשמוכו לא מקבל הבן אדם בתשובה. רק באמת, אדם יחזור. קבל עליו באמת. קעיד עליו בורא עולם. ועכשיו יש לנו הזדמנות שאין כמותה בעולם. מה, אדם ילך? יום הכיפורים! יאבד אותו. לא ינצל! רגע, רגע! נחזור בתשובה, מתנה שלמה, אין מתנה כמו זאת בעולם, יום הכיפורים הזה, אין, אין. בפרט שאנחנו לא יודעים מה הולך בעולם, כל רגע אסונות אחרים, מחלות, צרות, איסורים, אז מה, אדם ילך, יישב ככה, לא ידבק בקדוש ברוך הוא, לא יעזוב הדרכים שלו הרעות, ויחזור באמת בתשובה שלמה, ויגיד ריבונו של עולם, תעזור לי, אני חוזר בתשובה, גמרנו, אני עוזב את כל הדרכים שלי הרעים. ואני, ואיזה שמחה זה לבן אדם שעוזב את הדרכים של הרעים וחוזר בתשובה, זה אין שמחה כמותה בעולם כמו השמחה הזאת, זה חובה. עכשיו זה יום הכיפורים, אין דבר כזה שאדם יגיד אני יישב לי כך על ה... אין דבר כזה. כולנו עכשיו זה הזמן שחייבים להכין את עצמנו עכשיו חזק חזק בימים הללו כבר לעשות תשובה, להכין. עכשיו כותב הפדה יועץ שהקדוש ברוך הוא בימים הללו כשאדם קורא לו ורוצה לחזור בתשובה, מימים אחרים זה כרחוק האור מן החושך. איזה חושך יש באור? יש הבדל שמיים וארץ. זאת אומרת, זה אותו דבר הימים הללו.
ויום הכיפורים עוד יותר. אז איפה אדם ילך לאבד ימים כאלה? זה טיפש שבאבד מתנה כזאת גדולה. זה לא נורמלי. לכן אין דבר כזה שאדם לא ינצל רגע, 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 רגע בימים הללו לעבוד את השם באמת. אין דבר כזה. ירדוף אחרי הקדוש ברוך הוא ויעשה כל מה שהשם רוצה. ויחזור בתשובה שלמה. ויקבל עליו כל התורה כולה לקיים אותה. וכולנו יכולים לקיים. ובנחת ובשמחה. ולעבוד טוב ולהרוויח טוב ולעבוד את הקדוש ברוך הוא ולקבוע עצים לתורה ולעשות רצון להבינו שבשמיים. זה לא קשה. כולם אפשר. רק שנרצה. סך הכל לרצות ואיזה פלא פלאות. זה מתנה גדולה יש לנו. לכן אסור לאבד את יום הכיפורים הזה. צריך אדם בכל הכוחות שלו להתגבר וילך בדרך השם. חזק חזק. הנה נתנו לנו עכשיו מן השמיים. יש לנו עכשיו, מה נשאר לנו? מחר, והיום הזה כבר מהלילה מתחיל, שביעי של עשרת ימי תשובה. זה יום שני. יום שלישי זה שמונה של עשרת ימי תשובה. יום רביעי, תשע. ערב. ערב, יום הכיפורים. אומר לך, קדוש ברוך הוא, תשמע חביבי. אתה, ביום הזה, מצווה עליך. לאכול ולשתות. כמה סעודות תעשה. מצווה אני עליך. אני רוצה שתאכל. ואחר כך למחרתו, מהלילה צמים. ואני מכפר לכם כל עוונותיכם. איזה מענה גדולה זה? בכלל ערב כיפור זה עוד מענה גדולה בפני עצמה. זה יום קדוש מאוד. יש בו עניין גדול של הכפרות שעושים בבוקר, בשמורת הבוקר, שבזה סוד גדול בשחיטת התרנגול. זה לא רק שהאדם יחשוב לתת את זה לעניים, זה לא העיקר, העיקר זה השחיטה בשמורת הבוקר. יש בזה סוד גדול. ואחר כך להתפלל טוב. ואחרי זה ללמוד דף היומי. ולהתחיל סעודה. נעשה סעודה בבוקר, יש מצווה לאכול דגים. רק בבוקר. למה עינה פקיחה? זה יום גדול. אנחנו אוכלים סרדינים. דג סרדין. בלשון סרדינים. קצת, עם איזה חתכת חלה, יופי. זה על הבוקר. אחר כך יעשה אותו יום לכל הפחות, אם יכול, ארבע גדולות. עם לחם, ברכת מזון בכוונה, זה העיקר. וזה יום קדוש מאוד מאוד. ואז הכין את עצמו לקראת יום הכיפורים. יבוא בשמחה, בהתלהבות גדולה לכבוד השם יתברך. להבכה ויתחנן לפני השם יתברך. כל התפילות שלו יתפלל בהם בבכי. בבכי גדול לפני השם יתברך. יבכה להשם, יתחנן אליו. בנו של עולם, חל לי. וככה האדם יזכה שיהיה לו, השנה שלו כולה תהיה מבורכת. ולא יאבד רגע אחת. גם יש עניין גדול גדול שאדם יהיה ער ביום כיפור בנקודת חצות לילה. רוצה ללכת אחרי שגומרים ערבית, ילך ללמד משניות יומה, אחרי זה ילך יגיד קריאת שמע על המיטה וישן. יקום. חצות זה ב-11:28 בערך. יקום לפני כן 10 דקות שיהיה ער בנקודת חצות. ויתפלל לקדוש ברוך הוא איזה כמה תפילות נוראות שהוא רוצה. יבקש תחנונים את השם, למה? את רצון גדול. אחר כך, אם הוא רוצה לחזור לישון, לחזור לישון. עוד קצת. עד יגיע נצח המה. שעה 4, עכשיו כבר שעון חדש, צריך קודם. 3, יקום כערי. ילך להתפלל בית הכנסת. בחשק נפלא. בחשק גדול. יתפלל. ואז איפה באים? באים אחרי שחרית, קוראים הפרשה של אחרי מות. למה? כל מי שבוכה על מיטתן של צדיקים, שם יש קודם כל כל סדר העבודה. אבל גם כן צריך לבכות על מיטת בני אהרון, שכל מי שבוכה על המיטה, הוא מכפר לו כל עוונות עליו, שבוכה על הצדיקים. אחרי שגמרנו קריאת התורה, עושים מוסף, יש שם סדר העבודה.
זה עיקר היום, תדעו לכם. עיקר היום זה שאדם יעשה תשובה. אבל כשהיה בית המקדש, כל העיקר הגדול זה היה עבודת כהן גדול ביום הכיפורים, שהוא היה מחפר על עם ישראל. כל סדר העבודה שלו היה מחפר על עבונות עם ישראל. כשעם ישראל היו רוצים תשובה ובוכים ומתוודים, הוא היה בפנים, מקריב את הקורבן לפני השם יתברך, את הקטורת בבית קודש הקודשים, אז זה היה מחפר על עם ישראל. לכן, הוא שלמה פרים שפתינו. אנחנו גם כן צריכים לדעת את הסדר הזה, איך לעשות אותו, איך להבין מילה במילה בסדר העבודה. איזה דבר גדול. היה אחרי יום הכיפור, אחרי ראש השנה, שבעת ימים קודם יום הכיפורים, המשנה אומרת, מפרישים כהן גדול מביתו ללשכת בלדרי. כתוב שהיו לוקחים הכהן גדול, הולכים לבית שלו, המלך, הנשיא, הראש אב בית דין, 72 סנהדרין, כולם היו יושבים, הם היו נכנסים לבית של הכהן גדול, מכינים להם כיסאות מכסף, ולמלך ולראש אב בית דין ולנשיא ולכהן גדול, מזהב, כיסאות מזהב. עומדים שם הזקנים, החכמים הזקנים, והם באים לפני הכהן, והם נותנים לו, מדברים איתו דברים חזקים של מוסר. אומרים לו, יש לי איזה עוונות, שיגיד להם שיעשו לו לזה תיקון, כפרה. למה? כל עיקר המחילה של עם ישראל תלויה בו, בכהן. מבקשים ממנו, שיגיד להם, מה יש לו? שיגיד להם מה לעשות. מה עשה? נעשה לו תיקון על העוונות שלו. והוא אומר להם, כבר אני פשפשתי במעשיי, וכל מה שיש לי לתקן, אני כבר תיקנתי מקודם ראש השנה, אני כבר מוכן לכל, הכל בסדר אצלי, ואני בקי כבר בסדר העבודה, ועוד אני אלמד אותה עכשיו בבית המקדש, מה שתלמדו אותי, וכו' וכו'. ואז מברכים אותו, והמלך מבטיח לו הבטחות גדולות, אם הוא יצא בשלום מבית קודש הקודשים, והתפלל טוב על עם ישראל והכל, והיה הכל יהיה בסדר, נותן לו מתנות גדולות המלך. ואז הוא מקבל עליו, ומה זה? כבוד עושים לו. מהבית שלו עד בית המקדש, מלווין אותו 24,000 כהנים, 36,000 לוויים, מלכי בית דוד, מלכי ישראל, כל עם ישראל, הכל בקשה, בגדי משי ורקמה. איזה תהלוכה שאין כמוה בעולם. עד שמביאים אותו להר הבית, לבית המקדש. כל עם ישראל שם. והוא נושא תפילה לפני השם יתברך. מברך את עם ישראל, כולם עונים אמן. כתוב, כשהיו עונים אמן, כל עוף שהיה פורח באוויר היה נופל. מגודל האמן הגדול הזה. ואז הוא היה נכנס, היה לו לשכה, שם היה יושב, היו באים, מלמדים אותו. כל סדר העבודה של יום הכיפורים. כך וכך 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 וכך. ומראים לו. ואמרו לו, אתה רוצה לעשות היום משהו, תעשה. וככה כל השבעת ימים. עד שיגיע המזים עליו, מאיפה פרה אדומה, שלישי ושביעי. וככה עד שיגיע ערב יום הכיפורים, היו מעמידים אותו, מעבירים לפניו פרים ואלים, ומונעים ממנו מאכל הרבה. למה? המאכל מביא את השינה. כי בליל כיפור הוא לא היה ישן. היה לומד, אם לא חכם מספיק, לומדים לפניו. היו פריחי כהונה, מקים לו בעז ובצרדה. ואמרו לו, אישי כהן גדול, אל תשען, עמוד. וכך היה. עושה סדר עבודת יום הכיפורים, מתחיל, מוקדם. עוד בחצות כבר תורם את הדשן, בבית המקדש. עד שמגיע שחיטת התמיד, בעמוד השחר. אומר להם, מאיר, עד שבחברון. ואז מזכירים זכות ישני חברון. כבר עיר השחר. וככה הוא שוחט אותו תמיד וכו' וכו'. ואז הוא נכנס למעשים של יום הכיפורים. ומה היה עושה? אתם יודעים? כמה קידושים מקדש ידיו ורגליו. כל פעם לפני שהוא פושט את הבגדים שלו ללבוש בגדי כהונה, היה מקדש ידיו ורגליו. מקודם לכן ואחרי כן. 10 קידושין, כלומר מקדש את דבר הגלף, 10 פעמים היה מקדש את דבר הגלף.
חמש תבילות היה עושה ביום הכיפורים. עשרה קידושין. עשרה פעמים מזכיר שם מפורש ביום הכיפורים. ארבע פעמים נכנס לבית קודש וקודשים. שלושה וידויים היה עושה. וידוי עצמו על הפר שלו, וידוי אחיו הכהנים על הפר שלו, ווידוי עוונות של כל עם ישראל על השעיר לעז הזה. היה מתוודא כל עוונות הזה. יש בזה סודות גדולים. וכל מילה שהייתה יוצאת מפיו. בוידויים. תראו איך שהוידויים חוזרים לעצמם. אנא השם, חטאתי, עוויתי, פשעתי. אנא בשם, כפרה לחטאים ולעוונות. שחטאתי, שעוויתי, שפשעתי. שלוש פעמים מזכירה. כל וידוי, חטאתי, עוויתי, פשעתי, לא פעם אחת. שלוש פעמים. בשלוש וידויים. יש לו. יש בזה סוד גדול. אגיד לכם משהו קטן. על הוידויים הללו. שהיה מתוודא, אני אתם יודעים שאדם שחוטא לפני השם יתברך לא מספיק מה שהוא חטא לפני השם יתברך שהיה בו למשל חלק אלוה ממעל אור, נשמה קדושה אור טוב או באותו מקום שהוא פגם בעולם העליון היה בו אור אינסוף ברור והוא סידק על ידי האבונות שלו סידק את האור הזה עכשיו לא מספיק שהוא סילק את האור הביא שם חושך הביא שם סטרה אחרה תחת עבד כי ימלוך ושפחה כי תירש גבירתה זה אדם עושה, מה הוא עושה? הוא מגרש את האור שנתן השם לדברה הטוב, צד הקדושה טוב גירשת, זה גם עוון גדול לא מספיק לו אומר לו, עכשיו אני רוצה שהעבודה זרה תבוא לפה הסטרה אחרה תבוא לא מספיק הוא גירש, למשל אדם גירש את אמא שלו מהבית, לא מספיק גירש, הביא את מישהי, יש לריב הכי גדול עם אמא שלו, שאמא שלו שונא אותה הכי הרבה, אותה הוא מביא לבית של אמא שלו. איזה צרה זאת. איזה צרה גדולה זאת. צרה הכי גדולה בעולם. אז לא מספיק הוא חטא, שפשע נגד השם ברח, גם סילק את האור, גם הביא חושך, הביא סטרה אחרה במקום. אז לכן עכשיו, מה הוא עושה? יש חטא, זה בשוגג. יש עוון, זה במזיד. יש פשע, זה במרד. להכעיס. עכשיו הוא מתוודא, אומר בנו שלו, חטאתי. פגמתי במקום כזה. זה פגם חטא, זה שוגג. זה פוגם במקום נמוך. עוויתי, מקום עוד יותר גבוה. פשעתי, מקום עוד יותר גבוה. כפרנה, כפר זה מלשון לנקות. איפה חטאתי? עכשיו כבר התוודיתי, אני מתחרט על מעשיי. כפרנה, לחטאים, איפה שפגעתי בשוגג, תנקה את המקום שהבאתי שם סטרה אחרה. איפה שבמזיד, גם תנקה. איפה שבפשע, במרד, גם תנקה. כפרנה, לחטאים, לעוונות, לפשעים. אחר כך שחטאתי, עכשיו הוא מחזיר את האור בחזרה, שעוויתי, שפשעתי, שתשובה שלמה. מתחרט על העבר, וכבר מקבל עליו לעתיד, ומחזיר את כל האור בחזרה. זה משהו קטן. ואיך היה נכנס לבית קודש וקודשים? איזה... כי בענן היה לה כפורת. יהיו משביעים אותו שלא יהיה כמו הצדוקים. יהיו פחדים. למה? לפי התורה, היה נכנס עם הקטורת, דקה מן הדקה, נכנס איתה ועם המחתה של הגחלים לבית קודש הקודשים מניח את המחתה בין שני בדי הארון ואז היא מפזר את הכתורת ומחכה עד שהבית ימלא עשן ואחר כך הוא יוצא ומתפלל תפילה הוא לא יכול להתפלל בפנים, למה? מתרגש ראיתם אדם הולך לפני רב גדול הוא אדם גדול, הוא מתרגש הוא לא יכול לבקש מה שהוא רוצה הוא בא לבקש מה שהוא רוצה, שכח. כשהוא יוצא הוא נזכר, לא ידאג. זה גם ככה בבית המקדש היה, כהן גדול. היה נכנס בפנים, איפה היה מתפלל תפילה? חוץ לפרוכת. היה מתפלל שם לפני השם יתברך. ושם היה, שם את הגחלים, מחכה עד שהבית תמנה כולו עשן, ופלא פלאות, מה שהיה. הוא רואה שם בפנים, והיה יוצא. ועם ישראל היו שמחים, הוא היה מנענע עליהם בפעמונים. הוא היה רואה שמה
שהכל מתנהל כשורה והאורות דולקים וכו' וכו', היה מנענע עליהם בפעמונים, עם ישראלים שמחים ועוד יותר חוזרים בתשובה. מתעודדים על זה, מתעודדים. פה אני כתבתי מה שכתוב בספר ברית מנוחה, בסוף, בסוף, בדף האחרון. תראו מה שהוא אומר. בשעה שהכהן גדול בא להיכל קודש קדשים, והקטורת בידו, והוא לבוש בגדים טהורים, והמצנפת בראשו, והאבנת במותניו, וצורתו כצורת הכהן של מעלה, הנקרא מיכאל, וזוהר פניו כחשמל, ראיתם מה זה? והבל פיו כשרפים, ולשונו כחרב חדה, והיה נכנס להיכל, וכאשר היה רואה את הארון שענן מכסה עליו, היה אומר, ריבון כל העולמים, סלח לנו את חטאתי, ואת חטאת אנשי ביתי, ואת חטאת עם ישראל. ואחר זה היה שומע דיבור, שהיה אומר, פלוני בני ברכני, באותה שעה יודע הכהן שהייתה שעת רצון, והיה מנענע את בגדיו, והיה כולה של פעמונים נשמעים חוצה, ויודעים ישראל שהגיע את רצון. והיה אז הכהן בברכתו זוכר את השם ככתבו בניקודו, והיה מכוון בו בנחת ובשקט, והיו רועשים סעיפי האחד, והיה האחד מתמנה זוהר עליון, ואכן בתוך הזוהר פותח ואומר, היא רצון לפניך שתהיה שנה זו שעת ברכה והצלחה. והיה כהן גדול מתחנן לפני אדונו, וזוכר את השם, היה מעלה את היות למעלה, והיה מתפשט בגבורה בכל רינה, בכל האותיות. ומה היה נכבד כהן גדול בצדו בשלום מן הקודש, כי זו השכינה כדמיון עטרה בראשו של כהן גדול. עד הגיעו לביתו, קראות העם את הזיב הנורא על ראשו של כהן גדול, היום די בימה ויראה, קוראים ומשתחבים, ואומרים, אשרי העם שככה לא, אשרי העם שהשם אלוהיו. כשיצא הכהן גדול לא היה יוצא אחריו לארון פן יענש מיד, אלא היה יוצא אור מבית קודש הקודשים, מבית בדי אהרון כדמיון ברק, והיה מחבק לכהן, והיה מוציאו לפי שעה, כדי שלא יחזיר אחריו לארון, ששם השכינה, מי יכול לדבר החוכמה שהיה משיג וכו' וכו'. בקיצור, אפלה ואפלה, היה משיג הכהן גדול עכשיו כשהיה בבית קודש הקודשים. ואנחנו צריכים את כל הכוח הזה ביום הכיפורים. לכן אדם, מה יעשה? ילמד משניות יומה. שם מובא כל סדר עבודת יום הכיפורים. אחרי זה ייקח את המחזור של יום הכיפורים. יראה את כל סדר העבודה. יתחיל להבין דבר דבר. מה שכתוב שם. ילמד אותו. ויראה בדיוק את הסדר של כהן גדול. ואיך היה נכנס. מאיפה היה נכנס. ואיפה היה עומד. ואיך זה מהלך, וככה הכל תהיה הצורה לפניו. כשהוא אומר את סדר העבודה עם החזן ביחד, למה? הסדר העבודה שאנחנו אומרים, משלם הפעם שפתנו, זה מחפר לנו במקום כהן גדול. מה נעשה? היום אין לנו. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו נאמר, ואתה תעשה כמו עשינו. וזה דבר גדול מאוד מאוד. לכן צריך בחשק גדול, בהתלהבות. בהתלהבות גדולה. שאדם יעשה את זה. לכן מתי ההכנה? כבר היום. שאדם ילמד את סדר העבודה. איך הוא רוצה לדעת? מדי שהוא יחיד את עצמו, מה יבוא ביום הכיפורים ויסתכל? לא. צריך לדעת, לרשום לו גם איזה רשימות במחזור שלו. שידע להזכיר לו, לפרש לו מה כתוב פה, מה כתוב פה. ואת כל הסדר. ואת הכל, שהוא ידע את הכל כמו שצריך. שיהיה לו כפרה. גם ביום הכיפורים יבוא ככה והוא... איפה הוא? ערוב ועריה? אסור. צריך לדעת טוב טוב. גם משתדל למה שערי שמיים פתוחים מאוד מאוד. יום הכיפורים מתגלה אור גדול בעולם. בפרט אדם שהוא מכין את עצמו עכשיו היום לנו. הוא הולך, הוא משתדל. מאוד מאוד, בתשובה, כל יום היום. הוא כל יום לומד בשיעורי תורה. הוא לוקח לו קצת תפילות של תהילים, קצת... לומד מוסר, איך להתחנך, איך לעשות, מקבל עליו קבלות. אז שהוא בא ביום הכיפורים, כבר הדרך כבושה לפניו. כבר פתח מסלול גדול, דרך טובה. הנה, כבר הנה, הדרך פתוחה. ואז הוא יכול, בעזרת השם יתברך. זה לא סתם היום הזה, אתם יודעים, שאלה משה רבנו למרום, 40 יום, בראש חודש אלול. היה... ביום הכיפורים אמר לו הקדוש ברוך הוא סלחתי כדבריך,
כל יום ויום היה בוכה ומתחנן לפני הקדוש ברוך הוא. היה מריבונו של עולם. תמחה לעם ישראל. ועם ישראל היו עוזרים לו, כל יום היו צמים, בלילה אוכלים. בערב יום הכיפורים, ביום הכיפורים, לנו בתענית. זה היה יום העשירי בתשרי, לנו בתענית. כמו שאנחנו היום עושים יום כיפור. למחרתו אמרנו, כשברכו, סלחתי כדבריך. ואותו יום נקבע ליום מחילה וסליחה וכפרה. יום מחילה וסליחה. אז איך אדם לא יכין את עצמו ביום הזה, יום יומי מחילה וסליחה? תשובה. מה זה תשובה? אדם על ידי אבונות שלו, הוא לקח את השכינה, אפילו את אותה מבעלה. הוציא אותה מבית המקדש. את ההה. תשובה זה תשוב ההה. תשוב ההה, שהיא השכינה, היא האחרונה של הוויה, בחזרה למקומה. על ידי התשובה. הוא לא יגיד לי, אדם, אני לא יכול. זה קשה לי. מה זה קשה לך? הגמרא אומרת, אם אדם קידש אישה, על מנת שהוא צדיק גמור, והוא רשע גמור, כולם יודעים שלא נהיה חברה שלא עשה. ובא אומר לאישה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו, בתנאי שאני צדיק גמור, מקודשת. למה? חיישינן שם יראה תשובה. ואז נעשה צדיק גמור. טוב, אתם יודעים מה זה? אדם בפה לא יכול להוציא. טוב, תגיד, בבטן שלך, תגיד. תבכה בבטן, אתה לא יכול להוציא מהפה שלך. תבכה! בלב תבכה. תצטער על ההבנות שלך בלב. כמה זה דבר גדול. רק כשאדם חושב על יום כיפור, זה כבר עושה תיקון גדול בעולם הרגע. רק חושב. כי ביום הכיפורים הזה יכפר עליכם. תהר אתכם מכוחת אתכם. איזה מעלה גדולה. ואנחנו מברכים. ברוך אתה השם, מלך, מוחל וסולח לעוונותינו ולעוונות עמו ישראל. מעביר השמותינו. אז זה אדם, אדם מברך. זה בטוח שהקשבחו מוכר עוונותינו. למה לא ייתן יהיה ברכה לבטלה? כמו אבא אחד, היה לו תפוחים, הבן שלו רצה לאכול, אמר לו, זה לא לא עכשיו, עזוב את זה. זה היה רעב, מה יעשה? רוצה תפוח. אמר לו, לא, עכשיו לא. אתה מה יעשה? ברך, ברוך אתה, השם קודם לך, עולם בורא פרי עץ, תן לי. יכול אבא שלו לתת לו? יהיה ברכה לבטלה. גם אנחנו אותו דבר. ברוך אתה השם, קודם לך העולם. מכך אומר רבי נתן אמשיץ. מלך, מוכה וסולח על עוונותינו. מה יעשה הקדוש ברוך הוא? חייב למחול לנו. אבל אדם שיהיה כלי שראוי למחילה הזאת. שירחיץ את עצמו. שיהיה כלי שהוא באמת חוזר בתשובה והולך בדרך השם. ועושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא. איזה, אם היינו יודעים איזה מעלה יש לנו ביום כיפורים. מה אנחנו מתקרבים לקבל? אדם לא היה יכול לישון מרוב שמחה, היה רוקד. לכן, הכלל הגדול, שאדם מתחרט על העבר, יקבל עליו לעתיד. עוד דבר, בחטאייך בצדקה פנוק. יש עבירות שבין אדם למקום, יש עבירות שבין אדם לחברו. כל אדם חייב לבקש מחילה מחברו. ערב יום כיפור, אין דבר כזה לא. צריך, אם הוא יודע שהוא חטא לחברו, או חברו חטא כנגדו, חייבים לבקש אחד מחילה מהשני. אם אדם מזה לא מסתדר, גם השמן מסתדרו איתו. זה יותר חמור מבין אדם למקום, בין אדם לחברו. זה חמור מאוד. צריך מאוד מאוד להשתדל בזה. שאדם מבקש מחילה מחברו. גם, אחד הדברים הגדולים, לעשות הרבה צדקה. עכשיו זה הזמן, וחטאייך בצדקה פרוק. להזרים כסף לעמלי תורה, לישיבות. זה עצה טובה. אפילו אדם שאין לו, ייקח את עצמו לידיים, ייתן כסף לעמלי תורה. לאלה שיושבים ועוסקים בתורה הקדושה. יעזור להם. ממש. אני יודע, המצב היום קשה מאוד. שאין מאיפה לתת מזכורות אפילו לאברכים. זה קשה, זה לא קל. כל אדם יעשה גם כפרות. זה מנהג נכון לעשות כפרות. אם הוא עושה בתרנגול, בתרנגול. אם לא, יעשה בכסף. על כל ראש וראש יעביר עליו. יכול להעביר את הכסף של הכפרות לישיבה. למה? פה עושים בזה גם כן איזה פדיונות מיוחדים של הרשש. מיוחד בערב, חוץ ממה שהוא עושה בעצמו,
עושים לזה פדיונות מיוחדים. גם כמי שירצה, יעביר את הפרות עם שמות, ועושים לו פה בזה דבר כדאי, דבר טוב. זה אחד. שניים, ערב כיפור ודאי כל אחד ילך לטבול. מי שיכול גם כן בשביל לקבל מלכות בערב כיפור, כפרת עוונות, גם טוב. גם אם יכול ללכת להתפלל על קבר של איזה צדיק, שבעזרת השם יתפלל שיהיה שליח טוב בשבילו, טוב מאוד. אבל לא לנסוע למקום רחוק, אין זמן. פה שמעון הצדיק יש, שמעון הנביא, כותל המערבי, ככה ילך למקומות הללו, מקום קדוש, יפקה ויתחנן לקדוש ברוך הוא, על עצמו. ואז ילך לאכול, אמרתי לכם, מצווה ערב כיפור, מצווה גדולה שאדם יוכל. יש איזה טעמים גדולים באכילה הזאת. אין זמן עכשיו להאריך בזה, אבל יש מצווה שאדם יוכל ערב כיפור. סעודה מפסקת, לא יעשה אותה מאוחר. מוקדם, אין זמן. וילבש בגדים של יום טוב, בגדים לבנים, טובים, וילך לבית הכנסת, ויקבל עליו 5 עינויים. וכל התפילות, לפני שהוא מתחיל עם כל נדרי, צריך לעשות תשובה. אם לא מספיקים לומר לך אלי, יעשה וידוי. למה? יש בזה דבר גדול לעשות תשובה אותו זמן. אחר כך יש כל נדרי. כל נדרי, תדעו לכם, מעלה גדולה. רבנו ארי אומר, מי שקונה כל ספר ראשון, כן? של כל נדרי, מנשק אותו, מחבק אותו, בוכה על עוונותיו, על עוונות של פגם הברית, ועוונות של הפה. מה שאדם הוציא, נדרים, נדבות, שבועות, כל זה תיקון גדול, תיקון גדול זה, הספר הזה. אם הוא בוכה עם הספר, והוא מחזיק אותו, והוא בוכה לקושב, מנשק, מנשק הספר, עושה תיקון גדול מאוד. לכן, רבנו ארי היה אומר לתלמידים שלו, תקנו אותו בדרים יקרים. רק זה מחלוקת מה לקנות. אם להוציא את הספר תורה מהאחד, מהארון הקודש, או הספר תורה בעצמו. אם להוציא את הספר תורה, אולי צריך לקנות יותר טוב לקנות פתיחת האחד. תקנה שניהם. גם פתיחת האחד וגם הוצאת ספר התורה. שכל נדרה. דבר גדול מאוד. אחרי זה, שבוכה הרבה הרבה, יש לי זה תפילה גדולה של הרשש. אני סידרתי אותה בספר ימי הרחמים, בשעת הספר תורה שמוציאים. תפילה נוראה. עם בחיות עצומות יש בה. נוראה מאוד מאוד. ואחר כך, תתפלל תפילת ערבית בבחיות. אתם יודעים, כל תפילה יש אחרי הסליחות. וכל תפילה יש וידויים גדולים בה. ואדם יבכה בוידוי. לא יגיד, הדעתי, הייתי, פשעתי. הוא מנסדר עוד מקום להיכנס, עוד דברים. יבכה, יבכה על הבנות שלו. ממש. זה מרבה בבחיות. ו... אחר כך, כמו אמרתי לכם, מלך לישן, יקום בחצות, ובבוקר, בחשק, בשלהבות, תפילה, בחשק גדול, בשמחה גדולה. מעט שנגיע, אמרתי לכם, סדר העבודה, אחר כך יש הפסקה קטנה, שזה חצי שעה, שעה. לא יבטל ההפסקה הזאת, ללמוד דף היומי. גם יום כיפור צריך ללמוד, ללמוד דף גמרא. גם אני פה בישיבה, מתי אנחנו גומרים תפילה? מי הנצח עמה? מתחילים 3:50, נגמור התפילה 12:30 בערך. 12:30 עד 1:15 יש לנו הפסקה. מתחילים מנחה 1:15. ייקח לנו מנחה 3 שעות. מה אנחנו עושים? מ-12:30 עד 1:15 לומדים דף היומי. ואחר כך באים מנחה 1:15. 3 שעות ייקח. עד 4:15. ארבע ורבע מתחילים נעילה. זה נעילה, וואה. זה החותם. בדרך כלל אדם כבר מתעייף עד שהוא מגיע לנעילה. הפוך, פה צריך להיות הכי חזק. למה בתפילה הזאת, לחש וחזרה, גם בחזרה של נעילה. שערי שמיים פתוחים, כל מילה שלו עכשיו עושה רושם. הבחיות, המחילות, הבקשות, חזק. ואז, אחרי זה, גמרנו נעילה, סליחות של נעילה, תקיעת שופר, תפלל ערבית. עכשיו לא יתפלל ערבית אחד למעלה ושבע למטה. אמרו לו, עכשיו עשית וידויים על עצמך. כבר אתה בר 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 בר? לא, לא. מילה במילה. מילה במילה, אות באות. לאט לאט.
אחרי שיגמר ערבית, ילך בנחת לבית, לך יכול בשמחה לחמך, כי כבר רצה אלוהים את מעשיך. יש, אפילו אם הוא יכול, לפני שיתחיל לאכול, כבר יעשה איזה משהו מצווה בסוכה. עוד לפני שיוכל. משהו קטן. או ילמוד הלכות סוכה. איזה הלכה. אחר כך יישב לאכול, לאט לאט. ויברך טוב טוב ברכת מזון. כולו ברכות יברך טוב, אחר כך ילך, ילכו מחי לחי. יעשה מצוות סוכה. גם בבוקר, שהוא קם, לא יקום מאוחר, יגיד אני עייף ביום כיפור, יקטרג עליו היצר הרע, יקום בנצח המה גם כן, מוקדם, כמו שהוא רגיל לקום, ויתפלל, ואחרי זה ילך בשילולה ותרוב משהו, להשיג, השנה אין זמן הרבה, צריך לסדר, שכל אדם ידאג, בעזרת השם, ביום ראשון הבא, אנחנו נעשה שיעור, בשיר חג הסוכות, דברים יפים ונעלים מאוד מאוד. יש בזוהר הקדוש דברים מיוחדים. מה זה חג הסוכות? מה זה הלולב? מה זה האתרוג? איזה דברים יקרים הם. בעזרת השם יתברך, השם יעזור. שיהיה ישועה גדולה לכל בית ישראל. שיהיה לכם בעזרת השם שנה טובה ומבורכת. מה חתימה טובה. תקובה תפילתכם ברצון. ואתם שברוך הוא יעזור שבכל בית ובית בעם ישראל יחתימו להם לחיים טובים ושלום. ויהיה גזרות טובות. בעיקר הגדול, תהיה שנת גאולה בעזרת השם. ויש אותות גדולים לגאולה, תדעו לכם. צריך הכל לעשות שנזכה לגאולה שלמה. מי שירצה לסדר הכפרות, יכול לסדר דף עם השמות ונסדר כפרות. רבי חנניה בן אחי שרמי, צחק שחוץ זכות ישראל. תודה רבה להם.